שלום לכם. אנחנו נמצאים בערב שבת פרשת דברים. בתחילת הפרשה, משה רבנו מתחיל את הסקירה הגדולה לעם ישראל, את כל מה שהיה מאז שהם יצאו ממצרים, את כל התהליכים שהם עברו. בי המפרשים, כל התחילה של הפרשה שלנו עוסקת בעצם בהעברה של איזה סוג של ביקורת של משה רבנו על עם ישראל. משה רבנו מונה מקומות רבים בפרשה שלנו, בפסוקים הראשונים, וכל מקום הוא רומז לנקודה שהייתה צריכה שם תיקון. כך היה שם וכך היה שם, פה היה תלונות ופה היה כל מיני קשיים שעם ישראל עבר. והכל נעשה בצורה של רמז, וצריך ממש הרבה פירושים כדי להוציא מתוך הפסוקים מה כוונתו של משה. ומכאן אנחנו נלמד ממשה רבנו לימוד מאוד מאוד גדול לכל החיים. אחד הדברים שהכי קשים לאדם זה לקבל ביקורת. בכלל, לתת ביקורת זה דבר גם מאוד מאוד קשה. כדי שהצד השני יוכל לקבל, צריך להיות עם שאר רוח ועם יכולת מאוד מאוד גבוהה להעביר את הביקורת בצורה כזאת שהאדם השני יוכל לקבל אותה. בדרך כלל כשאנחנו מקבלים ביקורת אנחנו מסתגרים, אנחנו נהפכים להיות אנטי, קשה לנו לקבל. ומשה רבנו מלמד אותנו כלל ברזל בנושא של ביקורת. אם רוצים להעביר ביקורת שתתקבל, צריך להבליע את זה, זה צריך להיות ברמז, אי אפשר לבוא בדרך כלל כדי שתתקבל, זה לא יהיה בדוך. אתה עשית את הבעיה הזאת ואת הקושי הזה, אלא במתינות, בדרך רמז, ואנשים יקלטו את עומק הדבר. בעזרת השם, שנזכה לגאולה שלמה, שבת שלום, אוהבים, אוהבים.